אז למה כתוב חבל? תענו לי. אתם מוכנים? אתם מוכנים? מוכנים? אומר רבי אלימלך מליזנסק במילים האלה, בדורו של משיח ימתח הקדוש ברוך הוא חבל ארוך מסוף העולם ועד סופו. איפה יש סוף העולם? אוסטרליה. שם יש חבל סביב כל הכדור, והקדוש ברוך הוא מותח חבל ארוך, וכל בני ישראל יוחזו בחבל זה. כל ישראל, כמה אנחנו יהודים בעולם? 12 מיליון יהודים עכשיו אוחזים בחבל. אתם יושבים פה בשיעור, אבל אתם אוחזים בחבל, וכל ישראל אוחזים בחבל. ואז יוחז הקדוש ברוך הוא בקצהו, בשתי הצדדים, ומה הוא עושה? עושה ככה, טק, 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 טק. אלה שלא יעמדו בניסיונות של הטלוויזיה, אלה שלא יעמדו בניסיון של הפועל תל אביב ואולימפיאדה, אלה שלא יעמדו בניסיון של האח הגדול, ולא יסכילו שהם ילדים גדולים ולא קטנים, הם יפלו למטה. ויהיו עוד אנשים שיגידו שאם הקדוש ברוך הוא מנער אותנו, אז אנחנו, מותר לנו הכל, מותר לעשות הכל, השם אוהב אותנו, מנער. ככה אומר רבי אלימלך מליזנסק, היה קודש קודשים, יש סגולה לשים את הספר שלו נועם אלימלך בשעת הלידה, והאישה יולדת כתרנגולת, תדאגו תמיד שיהיה לכם נועם אלימלך קטן. והשוטים יאמרו, אם הקדוש ברוך הוא מנער אותנו, בוודאי רצונו שנרפה מן החבל, וצריך לעשות רצון השם יתברך, ועל כן ירפו מן החבל, והחכמים המעטים יחזיקו בחבל נחלתו בכל כוחם ומעודם ולא ירפו ממנו. וזה מה שאמרו בגמרא, חבלו של משיח. חבל, בורא עולם מטלטל אותנו מסגר לסגר, ממסכות למסכות, מסגרים לסגרים, מחוסר פרנסה לחוסר פרנסה. אומר בורא עולם, אני מטלטל אותך, בוא נראה כמה תחזיק בחבל, בוא נראה כמה הבנים שלי יחזיקו בחבל. כי כל העולם הזה, הכל זה ניסיונות.